כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אתם יודעים, התורה, איך נקראת? תורת משה. אז כולם יודעים שלמשה רבנו היה ברוך השם הענב מכל, והיה קודש קודשים, ומשה רבנו שרק רצה בהצלחת עם ישראל, ורק רצה בהצלחת הזולת, זכה והגיע לאן שהגיע. יש, רבותיי, גמרא במסכת שבת, בדף פ"ט עמוד א', יש שם מעשה לראות כמה צריך לדעת לברוח מהגאווה, וכמה צריך לדעת להידבק כמה שיותר במידת הענבה. הגמרא מספרת לנו, בשעה שירד משה רבנו מלפני הקדוש ברוך הוא, בא השטן ואמר לפניו, ריבונו של עולם, תורה איכני? בא השטן ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איפה התורה? למי נתת אותה? אמר לו, נתתיה לארץ. הלך השטן לארץ, אמר, איפה התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לכם? אמרו לו, לא אצלנו. בא השטן בחזרה לקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, איפה התורה? אמר לו, אצל הים. הלך לים, אמר לו, הים לא עימדי, לא איתי התורה. אומרת הגמרא, המשיך, הלך לתהום, הלך לכל מיני מקומות. בא לקדוש ברוך הוא השטן, אומר לו, ריבונו של עולם, מה אתה עושה ממני צחוק? מה זה, אני הלכתי לים, הלכתי להרים, הלכתי לגבעות, הלכתי, מה זה, איפה התורה שהייתה פה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, לך לבן אמרם. אמר לו, אני חיפשתי בכל מקום, לא מצאתי אותה, לא מצאתי תורה שאמרת לי. אמר לו, לך לבן אמרם, לך למשה רבנו, התורה אצלו. הלך אל משה ואמר לו השטן למשה, משה, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא, איך אני? איפה התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לך? אמר לו, לי הקדוש ברוך הוא נתן תורה? לי הקדוש ברוך הוא נתן תורה? מה פתאום לא נתן לי? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בדי אתה? בדי זה שקרן. מה אתה משקר? אני מתן לך את התורה, איפה התורה? אמר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חמדה גנוזה שיש לך שאתה משתעשע בה בכל יום, אני אחזיק תורה לעצמי, אני אגיד שבאת לי את התורה? בורח מהכבוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הועיל ומיעטת את עצמך? אתה עכשיו הנמכת את עצמך, מיעטת את עצמך, הנמכת את עצמך כמה שיותר, כל התורה תיקרא על מי? על השם שלך, שנאמר זכרו תורת משה עבדי. רבותיי, כל פעם שיש איזה מעשייה בגמרא, חס ושלום, המעשיות זה לא איזה סיפורים למיניהם, אלא יש בזה מוסר. בא הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לך, תדע לך, אתה רוצה הצלחה בחיים? כמה שיותר תברח מהגאווה, כמה שיותר תברח מכל הכבוד, מהקנאה, מהתאווה שמוציאים את האדם מן העולם. מה תעשה? תדבק בקדוש ברוך הוא. איך נדבקים בקדוש ברוך הוא? במידות שלו. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. תדבק בקדוש ברוך הוא. תדבק בדברים האלה של להיות בענווה, להיות בקדושה, להיות בטהרה. ובגלל שדוד המלך, עליו השלום, גם כן זכה להיות רגל רביעית במרכבה, איך? מתי ששמעי בן גרה קילל אותו קללה נמרצת, בא יואב בן צרויה, בא להוציא את החרב, אמר, דוד, אני עכשיו הורג אותו. מה אמר לו דוד המלך? עזוב אותו, השם אמר לו קלל. מה אתה רוצה? זה הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, באותו רגע נהיה רגל רביעית במרכבה. תראו מה זה שאדם בורח מהכבוד. אדם שמנמיך את עצמו, תראו לנו זוכה. בעזרת השם שנזכה כולנו תמיד להיות בענווה, תמיד לחייך לכל יהודי, תמיד להיות קרובים לשם יתברך, וכמובן, כמובן, מאוד מאוד חשוב, שאתה רואה מישהו מצליח, מישהו אחר מצליח, תדע לך, תשמח.